עורכת הדין ניצנה דרשן לייטנר, שלום לך גבירתי. בוקר טוב. אז תראי, בסופו של דבר היו הרבה נשיאים אמריקנים שסירבו לשחרר אותו, בסוף הוא שוחרר, אבל הוא תקוע בארצות הברית. הוא יוכל לדעתך לעלות בקרוב לארץ? יכול להיות שטראמפ יעשה את המעשה? תראה, הוא לא שוחרר לפנים משורת הדין. על כל עד נגזרו מאסר עולם בלתי קצוב, זה 45 שנה בארצות הברית. כעבור 30 שנה מכוח הדין הוא בא בפני ועדת שחרורים, וזו הסכימה לשחרר אותו בהמלצת משרד המשפטים האמריקאי ל5 שנים עם תנאים. התנאים היו מגבילים באופן קיצוני ביותר. אנחנו כולנו מכירים, עם האזיק האלקטרוני, עם יכולת לצאת מניו יורק, 12 מייל מהבית, עוצר ב7 בערב, אי שימוש באינטרנט, אי שיחה עם תקשורת וכדומה. ואז מה קורה עכשיו? זהו בדיוק. בימים האלה לסיומם, התקופה הזאת היא מסיימת, וצריך לנתן החלטה מה יעלה בגורלו. אם התקופה הזאת תיגמר, והוא ישתחרר ויחזור בעזרת השם, הביתה, לישראל, או חלילה ייאלץ להישאר שם. רגע, גברתי, אני חייב לשאול אותך משהו. עכשיו, האם ישנם גורמים שיכולים אפקטיבית להשפיע על ההחלטה הזאת? כלומר, למעט רשויות הביטחון האמריקניות, שהן תמיד היו נגד השחרור ותמיד הגבילו וכו' וכו' וכו'. האם יש משהו, או שזה ספקולציה? האם אנחנו יודעים שנגיד הנשיא טראמפ משפיע על ההחלטה הזאת, או מישהו? לא, תראה, שוב אני אומרת, זו לא החלטה נשיאותית. הנשיא טראמפ יהיה מוצא אחרון. הוא, יש לו יכולת חנינה. ואנחנו מכירים שנשיאים אמריקאים בשלהי כהונתם, מפעילים את הסמכות הזו וחוננים אסירים שאיש לא עלה בדעתם שניתן לחון. אנחנו עדיין במסגרת הדין. כאן אנחנו עדיין מכוחו של אותה ישיבה במעצר, אותו שחרור מקביל, אותו סיום של השחרור הזה, ואנחנו עומדים עכשיו, אנחנו אומרים, יש שני תנאים שיכולים להשפיע על החלטת ועדת השחרורים, אם לשחרר את ג'ונתן פולארד עם לב. האחד, זה התנהגות ראויה. האם הוא התנהג כשורה במהלך התקופה הזו? האם הוא הפר את התנאים הקשים שהוטלו עליו? האם הייתה איזושהי, היה איזשהו אירוע חריג שיכול להצדיק את המשך ההגבלות האלה. אורייט. והפעם השני זה האם הוא מהווה סיכון ביטחוני. כן. ופה אנחנו לא יודעים. כי תמיד ישנם אנשים טובים בפנטגון שיבואו ויגידו, אז הסיכוי להערכתך, 35 שנה אחרי, מהווה סיכון ביטחוני. הסיכוי להערכתך שיוכל לעלות בתור בישראל? באמת, בשיא הכנות, אף אחד לא יודע, אנחנו רק יכולים להתפלל, ואנחנו כולנו תקווה באמת, שהסאגה הזאת תביא לסבוא לסיומה, ואנחנו נראה בעזרת השם את פולארד כאן בארץ. תודה רבה, עורכת הדין שמייצגת את ג'ונתן פולארד, דרשן לייטנר. תודה רבה, גברתי.